שחצי משחק יומן אחד חצי כיוון שלי. כן, זה פשוט. עכשיו מחצית תודה ים. רגע, אז זה מפתיע, בוא לכאן. נו, שמרו טוב. היה חצי אבל, שופט. למה הם הולכים אחורה? חפשה! גולה, זה מפריע! אבל תקרב קצת! ככה? כן, אבל תקרב קצת, תקרב קצת! עדיין בכלל! כן, יאללה. עזוב, אתה מפריע, נו. לא רואים כלום. כמה? שנייה, מה אתה נוגע? תן את השעון. לא, תאמין לי שזה טוב. 11-9. המשחק ב-11-9. בינתיים 11-9 להפועל גבעתיים, עלו סישצ'ים. עכשיו כדור הוא סישצ'ים. וואפ! חפשה! יופי. הוא שוכב שם. איזה חיים. נפל. יש פצוע. יש פצוע. עולה. יש פצוע. זה גם שתי זריקות. ממש? יופי. אוקיי, תקרב לסל, רק לסל. לא, עזוב. אל תרוס לי בסל, תקרב לסל. תאמין. ים, עזוב! רק לסל, תקרב לסל. רק לסל. יופי! יוני זורק. ויוני בעוד זריקה. מספר 5. זה בחוץ. לוקחים ריבאונד. יש ריבאונד. תנו לי אב! יופי! שעון 14-9 להפועל גבעתיים. 14-11. שמירה חזקה! צריך שמירה! מה הוא עושה? שמור טוב! יופי. כמה עבירות? יאללה, עכשיו להתקרב לסל? כן. לא, אבל לא להם. טוב, אבל תקרב יותר. נו באמת! נמלים אדומות. גולש! למה? אתה מבריע.
בינתיים 14-13, הוא סישטין קרובה מאוד להפועל גבעתיים. הנה ליאב. מה, אתה קריין? כן. זה סרט שעולה ליוטיוב, מה? אתה יודע שכל מה שעולה ליוטיוב הם שומעים. הם שומעים אותנו מדברים ומלחששים. יופי! 15-13. עכשיו ליאב בעוד זרניקה. יופי ליאב! רגוע! שחקו רגוע! חום! פאול, עוד 3 דקות, 15-13. כמה זה יש לך? 6 דקות, בשישי. יופי, יופי. תן לו! איי איי. מה זה מעצבן, כואבת לי היד. נכון? כאילו אתה מנסה, אתה צריך להחזיק את זה ככה כדי לאשר. אז זה כואב ביד. למה אני אתפנק אותך? אתה יודע שישנו את זה. מה אכפת אז לי? אולי תעשי דבר. אכפת לי? צופים יקרים. גולש! יופי. יוני. רוץ יוני! פאול. יאללה, זה אמור להיות בלתי ספורטיבי. נכון, תפוס לו בחולצה. אז מה, אם יהיה בחולצה? אז יתפוס לו בגוף. לא יקרה כלום. יופי! שופטוס! פאול! אתה לא שם לב? עזוב, אני לא יודע. 17-13, דקה 50 לסיום. 17-13 להפועל גבעתיים. כן, אנחנו רואים את זה. איזה סוד, יופי. 19-13 להפועל גבעתיים. החוצה! מה זה? מה זו השמירה הזאת? לא? נו תזריקה! זה מעצבן, אתה כאילו צריך לעקוב אחרי הכדור הסל. יופי, 4-2. יו. בינתיים 19-17, עוד 50 שניות לסיום. לא לקלוס סל! רוץ ליאב! תן לי יוני! תן לו! גם תודיע לי שיהיה 10-9 בסדר? אני רוצה להגיד... 10-9? כן, שיהיה על השעון, עכשיו עוד 20 שניות. תודיע לי בדיוק שיהיה 10-9, אני רוצה ליצור. אתה יכול להסביר לי? מה שנקרא רגולציה קטנה טוב, תודיע לי אבל באמת, בסדר? יופי! 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 בום!